שלום חבר'ה, שלום, מה העניינים? אני מקווה ששומעים, רואים. הנה, הרי הבלקן, וסרמן טראבל מביא לכם את הדברים הכי מטורפים שיש. איזה נוף, איזה אווירה, איזה טקסטורה, איזה שקט. כן, חבר'ה, צריך לומר לדיאנה וזורו שהם עשו עבודה פשוט מדהימה עם וסרמן בדרכים טראבל. הם הביאו לי את המקומות הכי הכי יפים כאן בערי הבלקן. זה סיבוב אחד, עוד מעט תהיה סיבוב שני. אז חברים, זה הולך להיות ממש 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 יפה. אז חבר'ה, אנחנו נכיר לכם את החבר'ה שלנו שעשו פה עבודה באמת מצוינת, ועדיין עושים עבודה מצוינת. ותכף תראו אותם. חבר'ה, תעשו שלום. אתם נהנים, נכון? כן. נהנים ב-4K הפעם, לא סתם. נהנים באקסטרים. נהנים פי 4. פי 4 לגמרי. וחבר'ה, תכף נראה לכם את ה... זה כבר לא סקוטר, זה כבר הרבה יותר מסקוטר. הנה, אתם יכולים להתרשם, ככה זה נראה. וזה מאוד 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 יפה, אני חושב שרואים, חבר'ה. הנה, עכשיו אתם רואים את זה הרבה הרבה יותר טוב. וזה בעיקרון הרי הבלקן, מה שאתם רואים, קצת נכנס לנו פה, הנעליים פה קצת התלכלכו, אחר כך ננקה אותם, כמו שאתם רואים, טוב, אקסטרים. זהו, יש לנו פרפרים ונוף, באמת, באמת עוצר נשימה, חבר'ה, אין דברים כאלה, פשוט מדהים. אז אנחנו, חברים, מסיימים עכשיו. ואומרים לכם תודה רבה שצפיתם, הרי הבלקן באקסטרים, עם וסרמן בדחים, להתראות.